מדברים על שנת 69-70, אז מדעי המחשב בכלל עוד לא היה ממש ידוע, והחלטתי לשון, מתמטיקה ולשון, ודווקא אבא שלי, שהוא בכלל בא ממדעי הרוח, מספרות, הוא אמר, יש אצלנו באוניברסיטה מחלקה חדשה מדעי המחשב, אולי תיכנס לשם. מה שהיה לו בראש זה שיום אחד אולי אני אוכל לעבוד במחשבים, יש מזה פרנסה. האמת היא שבתואר הראשון היה רק קורס אחד, חוץ מהקורסים הבסיסיים, שנתן איזושהי תחושה של חישוביות, של מגבלות, של מודלים, של דברים קצת יותר, נגיד, נקיים מתמטית ומבחינתי אלגנטיים ועמוקים. זה היה קורס, אני לא זוכר איך קראו לו, זה היה, היום היית קורא לזה מודלים חישוביים אוטומטיים, שנתן אותו יעקב שווקה. הדברים המתמטיים הנקיים דיברו אליי. אז זה לא רק מגבלות, זה התיאוריה של מדעי המחשב, המילה תיאוריה היא הרבה פעמים נתפסת כמילה גסה, לא לעניין, אם זה תיאורטי זה לא מעניין. אני הייתי מעדיף להשתמש במושג היסודות, fundamentals. ושם אתה מנסה לדלות בדרך הנקייה ביותר את התופעה עצמה. אז למשל, אם אתה רוצה לחדד את העובדה שיש דברים שמחשבים לא יכולים לעשות, או שאלגוריתמיקה לא יכולה לעזור לך, אז אתה רוצה את הדוגמה הפשוטה ביותר, ולא רק דוגמה אחת, אתה רוצה איכשהו להבחין ולמתוח את הקו הזה בדרך הנקייה ביותר, ולשמחתנו טורינג היה מהראשונים, הוא לא היה היחיד, שחשב על הדברים האלה. זה מאוד מאוד אטרקטיבי, זה מאוד אלגנטי, ויותר מאטרקטיבי ואלגנטי לטעמי, אלה עובדות היסוד של השטח שלנו. כלומר, כל איש מחשבים, בין אם הוא חוקר במדעי המחשב, בין אם הוא איש יישומים או איזשהו תכנת, שאיננו יודע להסביר את הפנים השונות של התזה של צ'רץ' וטורינג, לדעתי זה חטא קדמון. והתזה של צ'רץ' וטורינג זה לא רק יש מגבלות למחשבים, זה משהו הרבה הרבה יותר משמעותי, שאומר בעצם שמבחינת היכולת לחשב משהו, היכולת לבצע תהליך אלגוריתמי, דינמי, על קבוצת קלטים ולפתור בעיה אלגוריתמית, היכולת הזאת היא לחלוטין בלתי רגישה לכמעט כל דבר שהאדם ברחוב היה אומר שהוא כן רלוונטי וכן צריך להיות רגיש אליו, כמו למשל איזה מחשב יש לך, כמו למשל באיזה שפת תכנות אתה משתמש, כמו למשל באיזה מהירות המחשב שלך עובד.